המאבק הלאומי הפלסטיני הגביר גם את עוצמת מאבקם של ערביי ישראל לשוויון. המאבק נוהל בשיטות דמוקרטיות, ולא באלימות נוסח השטחים. הכוחות הליברליים בישראל, תנועות השמאל, סופרים ואנשי רוח יהודים, חברו למאבק שהתמקד בשמירת הקרקעות הערביות בגליל. בהיותו עורך עיתון ערבי רב תפוצה, חש סמיח אל-קאסם בחרדה המתמדת מאובדן האדמה. אנחנו מכירים את הסיפור, זה יכול להיות אמיתי, יכול להיות שזה מהדמיון המזרחי הפרוע שלנו במרכאות. מספרים לנו וסיפרו לנו שבן גוריון נסע מעכו לצפת, ומספרים לנו שהוא עצם את העיניים כמעט כל הדרך, ושמישהו העיר לו, למה אתה עוצם את העיניים? הוא אומר, אני מסתכל מסביב ואני רואה רק ערבים. גאולת הקרקע הייתה ערך עליון במשנה הציונית. עד הקמת המדינה נעשתה גאולת הקרקע בכסף מלא, ואילו אחרי 48 הופקעו קרקעות הערבים מכוח חוקי המדינה החדשה. יישוב העולים החדשים ופיתוח הארץ קידשו בעיני בן גוריון את כל האמצעים. כשסיפרתי על הפקעות האדמה, באמת הפקענו קרקע? הפקענו אדמה? אז אני עומד ונדהם, אתה נותן את הצווים. אומר, לא ידעתי, לא יודע. בשנת 1953 נחקק חוק רכישת מקרקעין. חוק זה אפשר למדינה להפקיע מאזרחיה הערבים את הקרקעות המשותפות של הכפר וקרקעות שאינן מעובדות. נמצאו גם דרכים אחרות, כמו הכרזה על אדמות כשטחים סגורים לצורכי ביטחון. החוקים והתקנות עברו בכנסת ברוב גדול, והערבים היו חסרי אונים. חצי הרכוש של הפלאחים הערבים, של האדמות, יותר מ-500,000 דונם, זה מחצית הרכוש של תושבי ישראל הערבים, הופקעו באופן שרירותי ביותר. העיר כרמיאל קמה והפכה לעובדה קיימת. תקנות שעת חירום הן שאפשרו את הפקעת קרקעות הכפר דיר אל אסד, שעליהן הוקמה העיר כרמיאל. מחאתם של פעילים יהודים וערבים לא הועילה. כי העיר כרמיאל קמה. גבול הצפוני והצפון מזרחי חייבים לשנות את האינפרסטרוקטורה האנושית שלו על ידי הקמת יישובים יהודים נוספים. זה מצפים ויישובים מסוגי התיישבות. שינוי האינפרסטרוקטורה האנושית. מונחים שנלקחו מהמילון הבירוקרטי מתקשים להסתיר את הכוונה לייהוד הגליל. להוסיף למפה נקודות אדומות של יישובים יהודיים לצד הנקודות הירוקות של יישובים ערביים. בתוכנית המתאר של שנת 74 ביקשה המדינה להפקיע שטח של 20,000 דונם. לא הכל מערבים, אך די היה בכך לעורר את זעמם. איזה היגיון, איזה אגואיזם חולני, שמישהו יחשוב שאני צריך לקבל בשמחה תוכנית לייהד או לצרפת או לאמרק את הסביבה שלי.